שלום לכולם, אני אורן גולדברג, והיום אני רוצה לשתף אתכם בנקודת מפנה בחיים שלי שקרתה לפני כמה שנים. לפני כמה שנים ישבתי עם עצמי בחשבון נפש ושאלתי את עצמי שלוש שאלות ששינו את החיים שלי לגמרי. השאלה הראשונה שאלתה שם, אורן, האם אתה מרוצה ממציאות חייך? השאלה השנייה, אורן, האם אתה מחויב לבינוניות או להצלחה בחיים שלך? והשאלה החשובה מכולם, זה בא בעקבות השאלות האלה. אורן, האם אתה רוצה לעשות בחירה בחיים של ללכת ולשנות את מציאות חייך כרצונך, לאן שאתה רוצה? ובחרתי שכן, ואני רוצה להגיד לכם, בשנים האלה פיתרתי את הבוס, והיום אני חי בשפע, אני חי בעוצמה, בפריצת דרך עם עצמי. ואני מזמין אתכם, כל מי שהחלום בוער בו, שרוצה להצליח, שמחויב להצלחה ולא לבינוניות, להשאיר את הפרטים כאן בצד ימין, וניפגש בצד השני. תודה ויום טוב.